אליס, תעשי עוד פעם? אליס, תעשי עוד פעם? אהבתי. אהבתי! אבל אני זוכרת שהאוכל בשבילה זה היה... ואז מסתבר ש... רגע, היום יש... זאת גלית הידועה לטוב. אני מקווה שישאר לי ידוע לטוב. איך אפשר שלא? חס וחלילה. אליס, כל הכבוד. הנה בבקשה, אורי אוכל. למה, מה אורי רואה? אתה בא לנו מאוד יותר. אני מקשיב. שמעון, נו. אני אומרת שאתה היית החבר הראשון שלי. רונה. צריך לשאול, אתה היית הפרטה הכואבת של שנינו. הוא שואל אם יש עוד לול. יש עוד לול? להבין את העניין הזה. לול בדוברת. לול, יש עוד בדוברת. לול? נו, מה? תגידי לי. נשמע, הנה, אתה רואה, יש בירה. שלום, מוטי, מה קורה? מוטי, מה העניינים? כבד לילדה הבקבוק. את יכולה להיכנס למטבח לשים אותו. כן, קחו את המסוכה. אהלן, אהלן. כולם ככה, אתה יודע, ו... בואי, מצלם? מצלם הכל. תגיד לנו, תעשה קול של מצלמה, ככה נדע. כנס, כנס פנימה עם החולצה האדומה. יוסי, לא רואים אותך. יוסי, לא רואים אותך. חבל ואיקל, כל הזמן. יוסי, רק בלגן אתה עושה. אנחנו עושים בדיקת שמות המעורסים. רגע, רגע, עכשיו תעשו החלפה של האנשים שזה ראה טוב. די, יוסי, אוי, שיגעת אותה. לא, לא, לא. אבי, מה יש לך להגיד? חברים, תראו איזה הפתעה הגיעה, אתם לא מאמינים! אתם לא מאמינים! וואו, וואו! זוכר את הטיול לאילת? אבי! שמות אני לא זוכר. לא, לא, זה לא הוא. זהו, זהו. זה לא, זהו. שמות, זהו, זהו. ראול, ראול. ראול במה להגיד? במי לא? בברברה. בברברה, נכון. בברברה. איזה סיפורים. מה זה סיפורים היו איתו? למה? סנטה קטרינה, אני הייתי בטח. אליס, חופשי, כמה שאת רוצה יותר? עליך, עכשיו אני אצלם אותך, מצלם אותי. אין עלייך, אין. אבל הוא גרח קצת, לא רע. במה הוא יש כל לשכוח? חבל! רואה, גבעת קצת. היי. פעם היום מגיע לאחד לפה. אה? ראול ירקוני. לאט לאט, כן. בריצה. טון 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 טון.
עזבת המקום והלך, לא הגיע בכלל. את המחצלת? מה, ביום הזיכרון? לא, בתאריך... אל תתקשר חיים. אני יכול לשאול שאני לענות על זה. אתה יודע, יש מבחן בקבוקים באיזה מקום? יש מה? מבחן בקבוקים? חברים, כיף להיפגש. רגע, אני במה אני אחוז? יוסי, כך שהנה יש יין. כיף להיפגש. יש לנו ערב מלא. תתחילו לשתות יין. יש הפתעות מדהימות, אתם לא מאמינים מי עוד יהיה פה הערב. אוקיי. רגע, לאט לאט. חסם מארץ עוד. דרוק. יש לנו ארץ נדיר. חברים, לחיים, בריאות, חיים טובים. רגע, הנה שנייה. יהיה קוסם? יהיה קוסם. ועכשיו אפשר לשתות, אנחנו אחרי השתייה, יש ים של אוכל, חייבים לסיים. יאללה, בואו נראה. אם לא, יש פה שוטר שמעניש את כולם. רגע, שנייה. בעל הבית מדבר, אני מבקשת כולם להיות בשקט. קודם כל, באמת, זה כיף ככה שאנחנו מדי פעם נפגשים פעם אחרונה, זה היה לפני... 2009. 2009 היינו כאן. ספטמבר 2009. מה שיפה שכולם נשארנו אותו דבר. נכון. טוב, לאיציק קשה לברך מכל הלב, תראו את החמישים, אז זה יפה, זה כיף לנו, ובאותה הזדמנות, כמובן שאנחנו נזכיר את המפה שלנו, את רני, שאבא שלו יושב פה, שגם לזה 30 שנה, ואני מקווה, אני מאמין שאנחנו מעט מעט אז אני עומד על הכיסא. מסתובב אליי, להמציא להתקבל את כל הכל. היא די תקועה, נחה.
שלומי, שלא תגיד שאני לא זוכרת. אולי קודם זה לא צילם, אז תסתכלי, הנה עוד פעם. זהו, עכשיו זה מצלם בטוח, כל הכבוד. ראול, ראול, אופה, זהו. אליס, לא צריכים למלא אותה, למעלה את הצלחת. איתן, אל תסתכל עליי כשאני... לא, לא, אני לא מסתכל, אני דיברתי על הצלחת. אני לא יכולה שיעשו לי עין רע. אוקיי, בסדר, חלילה. חמסה חמסה. יוסי גם כן, אנחנו... יוסי חייב להגיע. יוסי בא, אז הוא מביא איתו אני רוצה להגיד כל הכבוד לאידלמן על היוזמה, על הרעיון, על ההוצאה לפועל. אידלמן, כל הכבוד. גאים לך. ותודה לי שהגעתי. היא כבר מתחילה לדבר כמו מנהל. גלי, תגידי עוד פעם לבאר שבע. מי מבאר שבע? בפעם הבאה נתארח בגדרה. גם גדרה. אתם מוזמנים. ונשב על איזה גדרה. אפשר גם, אבל אפשר גם ל... איך זה נקרא? אופקים, אופקים, אופקים. לא, אופקים כבר עם... איך זה לא זה? גרדים וסקאדים ו... וכרמל השם. כרמלה שם. והרבה נשיקות הכרמלה שנקווה שאולי בגיל 60 היא כן תצטרף. נקווה שנזכה לראות אותה. רגע, מה, את אומרת, כאילו, רק בעוד 10 שנים נפגשים. אנחנו בעוד 60 שנים, עוד 10 שנים נפגשים. נקווה שניפגש בהרכב מלא. לא, אין סיכוי. אין סיכוי. ערן אמר ששמואל יכשיר את המקום לעגלות. לגלגלים. כל אחד לפני שהוא יוצא שיבחר את זה גמור. יאללה, בואו לכאן, נעמה, נילי, זריז, זריז, שלא ייגמר. רגע, לא יעשה את זה. רגע. לעוד 3 שנים. עוד, רונית, עוד. רגע, הנה. רוחי! בואו תיכנס. רוחי! בואו, תבי, רואים? איפה? אורי, תעלה על הכיסא. איפה פירו את כולם? אבי, לאן אתה הולך? אני בורח כל הזמן, אני משנה קוויות, תביאות. לא, זה עוד זאת כאילו. הוא רוצה לקרוס את זה. רונית, את רואה את כולם? אז תעשי, מה? תעשי? אוקיי, יאללה, אז עוד פעם. אין, רק תעצדה. תעלי, תעלי, תעשי. תעלי, תעלי, תעלי על זה. תעלי על זה. תעלי, תעלי. אם זה תלוי באיטלמן, את הסריחה, אנחנו גם נראה בפרוסה. רגע, מה אתם ממהרים? הנה, עכשיו זה. הנה, זה.
תעלה. תזיז את הסלע טיפה. רגע, יש בפייסבוק. היי, דודו, תיכנסו, ראו, בואי נה. רואה שדודו הגיע, לא? כן. בוני, צלמי, צלמי, לא מתבזבז. רגע, אבל זה בווידאו. רגע, נעמה, תחליפו צדדים, זה נראה שעוד דבר. אוי, איזה נורדים. אהלן חבר'ה, שיהיה לכם ערב משגע ביחד. מצטערים שאנחנו לא נמצאים, מקווים פעם הבאה נגיע. תגידי משהו. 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 מה זה, תגידי, say something. מה? תגידי אהלן. אהלן. יאללה, להתראות. אז מה אתם עושים במפגש הזה? טוב, בוא, חכה. טוב, אז בוא נעשה חזרה, אוקיי? הלו, חבר'ה, אני דודו. זוכרים אותי? תגיד לי, את תותח על הגרעין הזה? ומה עוד? נו, דודו, בחיית דינה. מה יש לך? אז טוב, אני עכשיו מלך הלילה של לונדון. אני מלך הלילה. חופשי. חופשי, כל הלילה, מה זה אני, בדיוק אני. מה זה משנה, מה? אכפת לך, אף אחד לא יודע. וואלה, רק בשביל אייזנברג הייתי נוסע לארץ, באמת. אייזנברג, היי. יש לי תמונות מתקופת תחילת הקיבוץ, כולה נראה שם מיליון דולר. אני עכשיו נראה מיליון דולר, מה אתה מדבר? עמק, האנשים האלה. אני אשלח לך תמונה. אחלה, אוקיי, אז טוב, אני סוגר ושולח לך את הווידאו עכשיו. ונשיקות לכולם, והתגעגעתי. אז שיהיה לכם 50 נעים, ושלא תזדקנו מהר, אה? גרעין שירן, שמחתי לשמוע מאידלמן שאתם נפגשים היום, ובאמת חבל שלא זכיתי להיות איתכם, אבל בעזרת השם בפעם הבאה. אני בקשר טוב עם שמעון אייזנברג, הוא ביקר אצלי כמה פעמים פה בטורונטו. אני, כמו שהבנתם, אני חי בטורונטו, יש לי נשוי פלוס 3 ילדים, גילאים 7, 8 ו-11, ומגיע לארץ לעתים קרובות. גם נכון, נפגשתי עם מוטי לשנה שעברה בטבריה, היה ממש נחמד להעביר חוויות מיוחדות. אז באמת, בעזרת השם, פעם הבאה שנגיע לארץ, אני אשמח מאוד להיפגש איתכם. וכן, אם מישהו מגיע לכיוון טורונטו, או חושב לעשות איזשהו טיול, אז בכיף הבית פתוח, ואנחנו באמת נשמח לארח ולשמוע עוד ועוד ועוד חוויות. וכן, גם אם יש לאנשים תמונות וכל אינפורמיישן של מה שיש, אז בבקשה להעביר לנו. אז תודה, כל האינפורמיישן שלנו, קונטקט אינפורמיישן והכל, זה נמצא אצל אידלמן. תודה ולהתראות. ביי, זה פיני.